אני שמחה להיות פה, יש לי דז'ה-וו כזה מעניין. זאת אומרת, השנה החלפתי פעם אחת את הרבנית אסתי רוזנברג, אבל לפני שנתיים, ממש ערב פרוץ הקורונה, אז הייתי אמורה, לא הייתי אמורה, לימדתי את בספר ויקרא, ואני חושבת שרק שיעור אחד היה פה, וישר קורונה, סגרים וזה, ועברנו לזום, אבל זה היה, לא יודע, זה היה אחרת. אז מאז יצא לי כמה פעמים, אבל אני מאוד שמחה לעמוד מול קהל חי ולדבר איתכם, וברוכים הבאים, וברוך הבא ספר במדבר. ואני רוצה את השיעור הראשון בספר, אנחנו נהיה יחד לאורכו של כל הספר, ואת השיעור הראשון אני רוצה להקדיש למדבר. ולשאלה, כמו שאתם ודאי לקחתם דף מקורות, ואתם רואים שהכותרת היא השאלה למה במדבר. עכשיו, אפשר לענות על השאלה הזאת בכל מיני אופנים, וחלק ממה שאני רוצה שנעשה פה היום זה ננסה לענות על השאלה הזאת דרך פסוקי תורה, דרך פסוקי נביא שיש להם מסתכלים באיזה פרספקטיבה על שהותם של בני ישראל במדבר, ואחר כך גם למדרשים כמובן, קצת לאגדות, למדרשים, ובסופו של דבר גם לכמה שירים עכשוויים של משורר ושתי משוררות, באמת שלושתם נפלאים בעיניי, שזה יהיה בעצם איזה סוג של סיכום של הלימוד שלנו היום. אז אני אומרת שאפשר להגיד שהתשובה לשאלה למה במדבר היא תשובה טכנית. אז זאת אומרת, יצא ככה. הם לא כתוב, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, נכון? תסתכלו במקור הראשון. סליחה, המקור הראשון מסביר למה התכנסנו לנושא הזה, חומש במדבר, רובו ככולו מתרחש, כשמו כן הוא במדבר, והפסוק הראשון של הפרשה הראשונה, של הפרק הראשון של ספר במדבר, זה וידבר השם אל משה במדבר סיני, באוהל מועד, באחד לחודש השני בשנה השנית, לצאתם מארץ מצרים לאמור. ובשנה הראשונה היו כל ההרפתקאות האלה, חצו את ים סוף, הגיעו לרפידים, קיבלו קצת מצוות, הלכו מפה והלכו לשם, ובסופו של דבר התבררה שיש פה איזו שהות ארוכה במדבר. עכשיו אפשר גם לטעון שהשהות הארוכה הזאת במדבר היא תוצאה של מה? בואו נזכר, חוץ מ"ולא נחם אלוהים" שתכף נקרא לתוצאה, של חטא המרגלים, נכון? אילו אולי חטא המרגלים, אז היו צ'יק צ'ק, תוך, אני יודע, תוך כמה חודשים נכנסים לארץ ישראל. אבל זה נראה לא, המקרה והבעצם פה, כלומר, זה, אני חושבת שצריך להעמיק פה בדברים, מה, אי אפשר לדעת מה הקדוש ברוך הוא התכוון, מה הוא תכנן, האם, אבל בסופו של דבר בפועל הם היו 40 שנה במדבר, ובהמשך גם נדבר טיפה על מבנה הספר, ונגיד גם על זה משהו. אז בוא נקרא קודם כל את העילה הראשונה לכל האירוע הזה של המדבר, וזה בשמות פרק י' ג' בפרשת בשלח, והיא בשלח פרעו את העם, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא. זאת אומרת, זה היה ממש קיצור דרך, יוצאים ממצרים, הולכים דרך הרי החוף, ונכנסים מיד לארץ ישראל. ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא, כי אמר אלוהים, פן ינחם העם בראותם מלחמה, ושבו מצרימה. ויסב אלוהים את העם דרך המדבר ים סוף. אז אנחנו רואים שכן יש פה איזו מגמה לא לעשות את הכניסה לארץ מהר מדי. כי אם זה מהר מדי, וזה קרוב מדי, אז אפשר להגיד, אוקיי, הבנו, ביי, להתראות, להסתובב, שלום, בואו נחזור למצרים. אנחנו יודעים שלאורך הנדודים במדבר, הם באמת אמרו כמה פעמים, מי ייתן, שוב היינו למדבר, מי ייתן, התגגעו לסיר הבשר, זכרנו את הכישועים. כן, הם התלוננו, הם רצו, למה הבאתם אותנו למדבר הזה, למות פה, וכן הלאה וכן הלאה. אז תלונות היו, אז זה מה שהקדוש ברוך הוא קודם כל, התחושה היא שהוא רוצה
להאריך את הדרך. עכשיו, לפי מה שנראה, כנראה אותה הערכת דרך, אותה שהות ארוכה שעם ישראל נדד במדבר, היה לה כל מיני תפקידים, והמקום הראשון, סליחה? אני מבקשת לכבות טלפונים, כן? זה סליחה. אפשר להשקיט או לא לענות. עכשיו, יש, בספר דברים יש רטרוספקטיבה על כל אירועי המדבר, נכון? ספר דברים הוא כל כולו איזה מין דיבור ישיר של משה לעם, והוא מסכם, כאילו בוא נסכם לפני שנה, הוא מסכם 40 שנות נדודים במדבר. אז בואו נראה מה הוא אומר שם, כי בעצם לפני שנסכם מה שהוא אומר, הרי זה המקור לפניכם, מקור שלוש, אבל אני רוצה לשאול אתכם, סליחה על השאלה הבנאלית, אבל מה יש במדבר? מה זה מדבר? בואו ננסה להבין איכויות של מדבר, לפני שננסה להבין מה חיפשו שם בני ישראל, או מה חיפש אלוהים שהוא הביא אותם למדבר 40 שנה. אז מה יש, מה זה מדבר? שממה, מה עוד? כלום. חול וחול, ימין ושמאל, רק חול ורק חול. כן, מה עוד? גם שקט, נכון. משהו טוב, יש משהו טוב במדבר? אולי, אני חושבת שאת צודקת, ואני ארחיב את מה שאת אומרת, אין שם התרחשות אנושית רגילה. אז ממילא גם אין שם אולי אינטריגות רגילות. אז יש לך עם אחר, אז יש תכסוך, ואז יש כל מיני דברים. אנחנו תכף, היום בשפה החינוכית המודרנית, קוראים לזה, איך קוראים לתקופה של ילד, הוא צריך להתחנך ולגדול, הרי לא מיד ילד נולד והוא כבר אחראי לפרנסתו, ולדאוג לעצמו לקורת גג ולכל זה, נכון? מישהו דואג לו, תקופת אינקובציה כזאת, כן? אינקובציה כמו אינקובטור, כמו ילד קטן שנולד, עוד לא לגמרי בשל, אז בבית החולים משאים אותו קצת בתוך אינקובטור, כדי לתת לו מה שהוא צריך, עד שהגוף שלו קצת יתחזק, הגוף, הנפש, אם אנחנו מדברים פה, ויצא החוצה. אז יש פה כמה שיקולים, ותכף נראה שהיבטים שונים של מדבר באמת יופיעו בפסוקים. אבל בואו נסתכל על הפרספקטיבה הראשונה, התבוננות לאחור כזאת, כן? רטרוספקטיבה בספר דברים. ומשה אומר ככה, וזכרת את כל הדרך אשר הוליכך, השם אלוהיך, זה 40 שנה במדבר, למען, עכשיו תסתכלו את המוטיבציה, זאת אומרת, איך משה מבין מה הסיבות, מה הנימוקים לזה שאלוהים מביא את ישראל למדבר. למען ענותך, לנסותך, לדעת את אשר בלבבך, התשמור מצוותיו, אם לא, ויענך, ויריבך, ויאכילך את המן אשר לא ידעת ולא ידעון אבותיך, ואגב, זה נורא מעניין האם המן זה טוב או רע, כי לפי מה שכתוב פה, אז המן זה איזה תפריט שלא שמענו עליו בחיים, וגם אבותיך לא שמעו עליו, לא בדיוק איזה ביג דיל, כן? למען, אז זה יותר בהקשר של לענותך ולהרעיבך. למען הודיעך, כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם. אז מה זה, לענותך ולהרעיבך? מה, הקדוש ברוך הוא סתם רוצה להתעלל בבני ישראל האומללים שרק עכשיו יצאו מסכנים מ-400 שנות שיעבוד במצרים? מה המוטיבציה אפילו שומעים טוב. מה המוטיבציה לעינוי הזה, להרעבה הזאת? לדעת את אשר בלבבך? איך אתם מבינים את זה? אני הייתי אומרת, באמת יש פה איזה בחינה, איזה ניסיון, לראות מאיזה חומר קורצתם. אתם יודעים מה זה כמו של, עד היום אני חושבת בתיכונים מסוימים, תנועות נוער, עושים איזה מין זובור כזה. כאילו, בוא נראה מאיזה חומר אתה עשוי, בוא נעביר אותך עכשיו איזה מסלול מכשולים קשה, כדי שאתה תתחשל ותלמד לעמוד בו, זה נימוק אחד. הנימוק השני, למען הודיעך כי לא על הלחם
לבדו יחיה אדם, כי על מוצא פי השם יחיה אדם, זה שני דברים. אחד זה סדרת חינוך, כמו אולי קצת כמו ההתחשלות הזאת הקודמת בפסוק הקודם, אבל זה עוד משהו אני חושבת. זה אולי מה שאת רמזת, שזה אנחנו מוציאים אותך מהמקומות הרגילים, מארץ שצריך לדאוג. אם אתה בארץ נורמלית, בעיר נורמלית, בכפר, בעיר, יש לך שדה, אתה צריך לחרוש את האדמה, אתה צריך לדאוג שלא יבואו אויבים לקחת לך, ואתה צריך לנהל עולם, לנהל מציאות. פה אתה במקום שאתה לא מנהל מציאות. אתה לומד להבין שלא על הלך, עכשיו, בכך שאתה לא מנהל מציאות, אז זה, יש צד שזה דווקא מנתק אותך מהמרדף האנושי הרגיל. והניתוק מהמרדף האנושי הרגיל אחרי הלחם, כי לא על הלחם לבדו יחיה אדם, הניתוק הזה הוא יוצר איזושהי פניות, איזושהי אפשרות ללמוד שלא על הלחם לבדו יחיה אדם, אלא מה? על מוצא פי השם. עכשיו במדבר זה ודאי על מוצא פי השם, כי בסוף איך הם אכלו ואיך הם שתו, אז מה אם היה צריך להוציא מהסלע ואוכל היה צריך להביא, יש סלבים בדרך נס, ומן עוד יותר בדרך נס, וזה היה, זה מה שעשו שם. וגם על העינוי, הפסוק אומר, כי כאשר ייסר איש את בנו, השם אלוהיך מייסרקה, ושמרת את מצוות השם אלוהיך ללכת בדרכיו ולהיראה אותו. כי השם אלוהיך מביאך אל ארץ טובה, ארץ נחלי מים, עיינות ותאומות. אם תרצו, יש פה קצת כמעט עניין דרמטי, זאת אומרת, כדי שאתם תאריכו אחר כך את הארץ הטובה עם שבעת המינים שלה, ועם נחלי המים שלה, ועם כל השפע והטוב שלה, אז בואו תתנסו כמה שנים פה כשאין כלום, בארץ של חול וחול, בארץ של שממה, ותדעו להאריך יותר את מה שמחכה לכם אחר כך. אז זה להאריך יותר, זה להתכונן יותר, זה להתחנך ו... להיות ראוי ל... אלה בינתיים הדברים שהצלחנו לחלץ מהפסוקים של דברים. כן? אוקיי. עכשיו, בואו נעבור למקור ארבע. מקור ארבע הוא מעניין. הוא מתחיל ב... מקור ארבע הוא לקוח מפרשת האזינו. פרק דברים, פרק למד ב', סוף ספר דברים, סוף חמישה חומשי תורה כבר. גם בפרשת האזינו יש איזשהו סיכום, מבט לאחור שמתבונן על מה שקרה פה ועל כל התורה כולה. ומשה אומר ככה, ימצאו בארץ מדבר ובתוהו יליל ישימון. יסובבנו, יבוננהו, יצרנו כאישון עינו, כנשר יאיר קינו על גוזליו ירחף. כנשר יאיר קינו על גוזליו ירחף. יפרוס כנפיו, יקחהו, יסעהו על עברתו, השם בדד ינחנו, ואין אמו אל נחר. אז אני מוכרחה להעיר על הפתיחה. מה זה ימצאהו בארץ מדבר? יום אחד אלוהים... שם לב שיש איזה עם נודד במדבר, אז או, מצאתי יופי, בוא תהיה העם שלי, עכשיו אני אשמור אותך, אני ארחף מעליך, כן, כנשר יאיר קינו, מה, אז קצת יש איזה דרג, הסתכלות מעניינת על זה שהשם מצא מציאה, אני חושבת שאולי מה שזה אומר, שאני לא חייב לכם, אומר הקדוש, נכון, הוצאתי אתכם ממצרים, נכון, היינו צריכים לעבור דרך המדבר, אבל עכשיו במדבר אתם איזה מין בריאה חדשה, ואני עכשיו מתייחס כמו איזה, מה עם יחסי הקדוש ברוך הוא ועם ישראל שמתוארים בפסוק הזה, בפסוקים האלה באזינו, איזה סוג יחסים, יצרנו כישון עינו, כנשר יאיר קינו, על גוזליו ירחף, יפרוס כנפיו, ייקחהו, יישאהו על עברתו, השם בדד ינחנו, מה טיב היחסים האלה? של נכון, של הורה וילד, שהורה שהוא מגונן, שהוא מטפל, שהוא שומר, לוקח, מרחף מעל, מביא, דואג.
אז איזה יחסי טיפוח כאלה, נכון. באמת יש פה דגש גדול על שמירה ועל הגנה, ושוב, יש פה איזו תחושה, השם בדד ינחנו ואין עם מועל נחר, האמת שהמשפט הזה קשה, מה זה אין עם מועל נחר? אבל יכול להיות שהדבר הזה, הקשר הזה שנטבע בין אלוהים לבין העם במדבר, נועד לחזק את הקשר הזה, להבין שהשם בדד, כאילו העם מתרגל אולי כי הוא בא ממצרים, מקום שיש בו אלילים שונים, אולי הוא צריך לעבור איזשהו תהליך חניכה, להבין שיש רק אל אחד, ואותו אל אחד הוא שנמצא, והוא שדואג, והוא שמטפל, זאת אומרת, אז אנחנו עדיין בתהליך הזה החינוכי. עכשיו, אני חיכיתי להגיע לקטע הזה, בגלל המקום הזה שאנחנו נמצאים, ואתם תכף, בטוח שאתם יודעים למה. אנחנו קופצים לרגע לירמיהו. זאת אומרת, עזבנו עוד חמישה חומשי תורה. יש עוד פסוקי מדבר, יש עוד, אבל אני ככה ליקטתי כמה הדברים שנראו לי חשובים. עכשיו בואו נקפוץ לירמיהו. הלוך וקראת באוזני ירושלים למו. כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. הפסוק היפהפה הזה של ספר ירמיהו, שאנחנו אומרים, שקוראים אותו בכל, בהפטרה, במשנה, לא ניכנס לזה עכשיו. קודם כל, למה אמרתי שזה מרגש אותי לומר את זה פה ולקרוא את הפסוק? כי זה בית בגין, ואני לא יודעת בני כמה אתם, אבל ממבט חטוף, אני עוד זוכרת ב-77, כשבמהפך, אני הייתי נערה צעירה, אבל אני זוכרת את בגין עומד שם, מושבע כראש ממשלה, פונה לרעייתו, אהובתו, אליזה, ואומר לה, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. וברור שכשהוא, עכשיו כשמסתכלים באמת על בגין, ומותר לי להקדיש פה כמה, במקרה גם אני עורכת עכשיו בימים אלה, ספר מאוד מעניין על המחתרות, ספר שנקרא הבגיניסטים, ואז אתה רואים, מבינים מה זה המדבר של בגין. המדבר של בגין היה מדבר, זאת אומרת, גם, לא, זה מתחיל מפולין, זה מתחיל משואה, מרדיפות של גרמנים, ואחר כך רדיפות, אחר כך רדיפות גם פה, בין אם זה סזון, ובין אם זה, ואחר כך באופוזיציה, תקופה לא קלה, הוא היה במדבר, ואליזה אשתו הלכה אחריו, וזה מאוד, באמת, לא, אני חושבת שלא היה אחד שלא התרגש, עכשיו זה גם הנחיח פה איזה ראש ממשלה, שיודע פסוקים, שהוא רטוריקן, שאין דברים כאלה, שיודע להשתמש בהם, ומאוד, נכון, ומאוד אוהב את אשתו, ומאוד מכיר תודה, גם לא מובן מאליו, אני מניחה שלהיות אשתו של בגין לא היה דבר קל, אבל בואו נחזור לנושא ההרצאה. אם דיברנו בפסוק הקודם, בפרשת האזינו, בפסוקי האזינו, אם ראינו כנשר יאיר קינו על גוזלה ורחף, אמרתם שזה יחסים של הורה וילד, אז הפסוקים של ירמיהו לוקחים למקום אחר. זכרתי לחסד נעורייך ואהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, זה כבר יחסים של זוג, זה כבר רומנטיקה, נכון? זה כבר נאמנות, זה מסירות, את האמנת בי, את הלכת אחריי, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה, כאילו, אולי תיאורטית לישראל היה מקום להתחרט, להגיד, נורא מצטערים, לא מתאים לנו המדבר הזה, טוב להתראות, אנחנו ננסה איכשהו לחזור. הייתה פה, זאת אומרת, זה פסוקים יפים, כי הם מראים שגם מצד, זה לא רק שהשם דאג וטיפל ושמר והכיל וכל מיני דברים, אלא גם מצד העם עצמו, עצם זה שהוא היה שם בדבק, נכון, היו תלונות, נכון, היו כל מיני דברים, אבל בסופו של דבר העם הולך אחרי אלוהים, נאמן לו וממשיך אחריו, עד באמת שהם זוכה להגיע לארץ ישראל. אז אני חוזרת, הלוך וקראת באוזני ירושלים למור, עוד דבר נורא חשוב, ירמיהו, לא סתם ירמיהו מדבר על מדבר, ירמיהו גר בענתות, נכון? ובענתות היא על ספר המדבר, ויש המון נבואות של ירמיהו, אני לא ארחיב בזה, נוגה ראובן נרחיב בזה,
שאתם רואים שהאיש, כל הדימויים שלו והדוגמאות שהוא משתמש והמשלים שלו מראים שהאיש הזה חי על סף המדבר, ואולי לפעמים הוא היה בורח לשם, ועוד מעט נגיע לפסוק יותר אפילו עוד יותר חזק מזה. אז הוא אומר, ולא אמרו, היה השם המעלה אותנו מארץ מצרים, המוליך אותנו במדבר בארץ ערבה ושוחה, בארץ צייה וצלמה, ותראו את התיאור הזה של המדבר. עכשיו אנחנו מבינים למה זכרתי לך, למה זה היה חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, כן? כי תראו איך הוא מתאר את המדבר, ארץ ערבה ושוחה, ארץ צייה וצלמוות, ארץ לא עבר באיש ולא ישב אדם שם, ואביא אתכם אל ארץ הכרמל לאכול פריה וטובה. אז עוד פעם, שוב, הדברים האלה אמורים להדגיש פה את הקונטרסט, את הניגוד הגדול בין חיים של שממה, של מדבר, של צייה, צלמוות וכל זה, לבין ארץ שופעת, עשירה, נעימה כמו ארץ ישראל. בכמה פסוקים אחר כך הוא אומר, המדבר הייתי לישראל עם ארץ מאפליה, עוד שנייה נראה מה המדרש עושה מהמשפט הזה. מה, הייתי, התנהגתי אתכם כמו מדבר? זאת אומרת, המדבר. נכון שלקחתי אתכם למדבר, אבל התנהגתי אתכם כמו מדבר? כאילו שמדבר זה צורת התנהגות. איזה צורת התנהגות? אולי שמה מנותקת, מרוחקת, מין אכזרית אולי. אמנם לקחתי, אז יש פה איזו אירוניה קטנה, אמנם לקחתי אתכם למדבר, אבל אני לא הייתי מדבר. טוב. נמשיך הלאה. יש, אני רוצה להקדים טיפה את המאוחר, אמרתי שבסוף הלימוד שלנו, נדבר קצת על שירים עכשוויים בני זמננו. אני רוצה להקדים טיפה ורק להציץ בשיר של, בעמוד השני, שיר של אורית קלופשטוק, שמתחיל במילים, אנחנו אחר כך נקרא אותו כולו, אני יוצאת כמו אבותיי אל המדבר הגדול, הרוחות זורות מלח בעיניי, וכל ענן נדמה לי כעמוד. אתם רואים איך היא משחקת פה עם עמוד ענן ועוד. בהמשך היא אומרת, אני יוצאת כמו אבותיי אל הארץ המובטחת, מחפשת דרך במדבר חיי. אז באמת יש פה מין התבגרות. מדבר, דווקא בגלל שהוא רחוק, הוא אקס-טריטוריה, אפשר לחפש בו. אנחנו נראה את הנקודה הזאת עוד מפותחת בהמשך. עכשיו נגיע למקור מספר 6. מי יתנני במדבר מלון אורחים? מי יתנני במדבר מלון אורחים, ועזבה את עמי ואלכה מאיתם? כי כולם מנעפים עצרת בוגדים, וידרכו את לשונם קשתם שקר, ולא לאמונה גברו בארץ, כי מרעה אל רעה יצאו, ואותי לא ידעו נאום השם. ירמיהו מצטט פה את השם, את אלוהים, ומה הוא אומר, איזה דברים הוא שם בפי השם בנבואה שלו. מי יתנני במדבר? הייתי רוצה, בעצם, אומר הקדוש ברוך הוא לפי ירמיהו, הייתי רוצה לחזור למדבר. תעשו לי טובה, הבלגן הזה פה, מאז שאתם הגעתם לארץ, וכל העבירות האלה וכל החטאים האלה, מרעה אל רעה יצאו, כולם מנעפים, עצרת בוגדים, דווקא כי אתם יושבים, אולי כי טוב לכם, אולי מכל מיני סיבות, כולם מנעפים עצרת בוגדים. אני רוצה לברוח אל המדבר. בואו נחזור, אז אפשר להגיד, סתם להתרחק. אני לא רוצה את כל הבלגן, אני לא רוצה את הרעש, אני לא רוצה את המאומה, אני לא רוצה את התחושה של השחיתות והחטאים שיש, אני רוצה את האקס-טריטוריה, כן, אני רוצה לצאת מהמקום המיושב כדי ללכת, אז אפשר להגיד כמו פעם, בואו נחזור לימי התום, לימים שהכל התחיל, שרק אני ואתם, עם ישראל, התרגלנו אחד אל השני, למדנו להכיר, נכון, היו לכם קצת פשלות, בסדר, גם אני לא הייתי קל אליכם כל כך, בואו נחזור לשם. אז כל הדברים האלה ביחד. עכשיו, חוץ מזה, זה גם, אנחנו נראה תכף, אחר כך עוד מעט את השיר של חברוני, שהוא באמת שיר נפלא,
אפשר לקפוץ אליו עכשיו. תראי, יאללה, נשנה טיפה את הסדר. תלכו למקור 14, בעמוד השני. אני חושבת שהמשפט הזה, מי יתנני במדבר מלון אורחים, הוא תחושה מאוד אנושית. כשאדם קשה לו, כשהוא מואס במציאות של חייו כפי שהיא, ואני מזכירה פה, פה זה הקדוש ברוך הוא, אבל זה הפך להיות איזה מין מטבע לשון כזאת. מי יתנני במדבר מלון אורחים, ועזבה את עמי וכל מי שמרגיש שלא טוב לו, איפה שהוא נמצא. לא טוב לו בקהילה שלו, בסביבה שלו. הוא אומר, מי יתנן? תנו לי, עזבו אותי מהמקום הזה. אני רוצה ללכת למקום רחוק, לשממה, שאין שם אף אחד. מי יתנני במדבר מלון אורחים, ועזבה את עמי ואלך מאיתם. תסתכלו את השיר, סליחה? נכון, נכון. כן, אולי לא חמישה כוכבים, אבל... נכון, מלון אורחים. אני איך נראו מלונות האורחים בימי ירמיהו, לא מדובר על הילטון, אבל כן, הוא לא, מה הוא יעשה בחולות? הוא כן רוצה, אבל הוא רוצה להרחיק את משכנו מהארץ הנושבת. תסתכלו את השיר של חברוני. אחת למאה שנה אני הולך אל המדבר, חופר בור גדול וקובר בו 1,000 פיות, 1,000 זרועות, 1,000 זוגות עיניים, ועוד אלפי איברים שגידלתי על פני גופי בארצות השפע הגדול. כך אני עושה אחת למאה שנה. יוצא אל המדבר, קורע מעליי את המיותר, וחוזר אל מקומי הרגיל. מוזר לאחיי ששכחו צורת אדם, ולא מספר איברים כמספר איברי תינוק, ומכיוון שמוזר אני לאחיי, הרי אני נעשה מוזר לעצמי. הוא מתחיל לגדל, יד על יד, עין על עין, ראש על ראש, עד אשר אכרע תחת המסע. אלך אל המדבר, אכפור בור גדול, אכבור בו וכולי וחוזר חלילה. והמלחמה הזאת אין לה סוף, והצעקה הזאת אין לה סוף, והתפילה הזאת תעלה עד אין סוף. אני חושבת שזה שיר באמת, שיר נפלא. יש ברקע, מה, איזה מדרש יש ברקע? המדרש על מתי מדבר, שבשנה 40, הרי מאז חטא העגל, כתוב 40 שנה יפלו, הם נאנשים, לא חטא העגל, חטא המרגלים, מאז חטא המרגלים, בני ישראל נאנשים, שהדור הזה אמור למות במדבר. אז כל שנה בתשעה באב קרו קברים, יש אגדה מצמררת, נכנסו לקברים וחיכו, מי שקם קם, מי שלא קם, לא קם. צריך לחלות את הדור הזה עד שמגיע הזמן שהם נכנסים לארץ. זו תמונה מאוד קשה. אבל ישראל חברוני, המשורר, לוקח את זה למקום אחר, למקום של התחדשות. מה קורה לו בארץ הרגילה, בארץ הנושבת? הוא מגדל איברים, הוא מגדל ידיים ורגליים ועיניים, הוא כבר לא יכול לעשות, יש לו too much, כאילו יותר מדי, יותר מדי ידיים, יותר מדי פיות, בשביל לדבר, בשביל לאכול, בשביל, אני לא יודעת, כן? 1,000 זרועות, 1,000 זוגות עיניים, כאילו הנפש לא יכולה להימלא מכל הדברים שאפשר לראות, מכל הדברים שאפשר לקחת אולי הזרועות האלה, כן? מהפה, שלא, אי אפשר, התאווה והרצונות, כשהוא כבר לא יכול לשאת יותר, והוא מרגיש, קצת זה דימוי של מפלצת, דרך אגב. זאת אומרת, אם יש צורת אדם רגיל, שיש לו שני עיניים, פה אחד, שני אוזניים, ושני ידיים, שתי רגליים, פתאום יש פה איזה מין מפלצת מוזרה, גרוטסקית כזאת, של מלאה כל מיני איברים, וכל מיני דברים מוזרים, אז מה הוא עושה כדי להיפטר מזה? הוא הולך למדבר, ומה הוא עושה במדבר? הוא נפטר שם מכל הדברים המיותרים, מכל הסרח העודף שדבק בו בחיים הרגילים. זה קצת מזכיר את וישמן ישרון ויבעת, אבל זה לא בתור הטפת מוסר, שמישהו אומר, אוי, שמנת אבית הכסית, ובוא תחזור לאיזו ראשוניות, לא. סליחה? זה לא רק, יש פה חוויה של התהרות, של ניקוי ראש, של עברור, נכון, אבל יש פה גם...
התחדשות. אם תרצו, אולי כמו הנחש שמשיל את הנשל שלו, כדי להתחדש, כדי שיעלה עכשיו איזה אור חדש, אור בעין, אולי גם אור באלף. אז גם ככה הוא נפטר מכל הספיחים האלה, המוזרים האלה, שהוא לא צריך אותם. מי צריך 4 ידיים? מי צריך 20 רגליים ו100 ו1,000 עיניים, כמו שהוא מתאר כאן? אז הוא הולך למדבר כדי להשיל, כדי לעבור איזה, כמו אתם תרצו, כמו שסדנת טיהור, דברים, ויפסנה, לא יודעת, כל אחד, מקובל היום דבר כזה, שאנשים מתרחקים החיים האלה, שאנחנו כל הזמן רודפים אחרי משהו, אנחנו לא יודעים אחרי מה אנחנו רודפים, אז עוד ועוד, וככה וככה וככה, אני הולך למדבר, מי יתנה לי במדבר מלון אורחים, 1 ל-100 שנה אני הולך אל המדבר, ואני קובר בבור הגדול הזה, כן, שהוא מזכיר את המתי מדבר האלה, אני קובר בו את כל הדברים המיותרים שלי, ועוד 1,000 איברים שגידלתי על פני גופי בארצות השפע הגדול. וכך אני עושה 1 ל-100 שנה. זאת אומרת שצריך, 1 לכמה זמן חייבים לעבור את הדבר הזה, את ההתנקות הזאת, את הרענון הזה. ומה מעניין? תראו מה הוא כותב. ואז הוא חוזר על מקומי הרגיל, ומה קורה? איך מגיבים לו? איך מגיבים לו אנשים שפתאום רואים אותו, שכשהוא עזב, מה הם ראו? מה הם היו רגילים לראות בו? 1,000 עיניים, 1,000,000 ידיים, רגליים, מין בריאת מפלצת כזאת שיש בה יותר מדי איברים. ואז אני חוזר אל מקומי הרגיל, מוזר לאחי ששכחו צורת אדם ולא מספר איברים כמספר איברי תינוק. הם שכחו איך נראה אדם, זאת אומרת, הוא חזר אליהם כמו תינוק, הוא נולד מחדש. המדבר זה המקום שבו נולדים, זה מעניין. אז הוא חוזר, אבל הם לא רגילים לראות אדם עם כל כך, עם המינימליזם הזה, עם המעט הזה, עם המעט איברים. מכיוון שמוזר אני לחי, שזה מוזר הייתי לחי, נוכרי לבני מי, גם כן פסוק, לא זוכרת אם זה ישעיהו או ירמיהו, הרי אני, כיוון שאני מוזר לחי, אני נעשה מוזר לעצמי. וכשאני נעשה מוזר לעצמי, מה קורה? שוב חוזר אותו דבר. אני מתחיל לגדל. עוד ידיים, כן? יד על יד, עין על עין, ראש על ראש, עד אשר אחרע תחת המסע, ושוב אלך אל המדבר, אכפור בור גדול, אקבור בו וכו' וכו'. חושבת שזה שיר מאוד יפה שמתאר את הצורך במדבר כהתנקות, כהתנתקות, כהתחדשות, כלידה מחדש, כלהיפטר מכל הספיחים שהתרבות, אולי פה הוא מדבר על התרבות, על הארץ הנושבת, עם כל הצרכים שלה וכל הדברים שלה, זה הדרך שלו להתנתק. אני רוצה לעצור שנייה בדיונים האלה על המדבר ועל מהות המדבר, ולקפוץ לרגע למבנה של ספר במדבר, בעקבות אבן עזרא ונחמה ליבוביץ'. זה סטייה, אבל זה לא סטייה, כי תכף תראו שאנחנו בעצם נחזור לאותם נקודות. ספר במדבר מתחלק לשני חלקים, עד פרק כף ומפרק אף, מפרק כף עד סופו. בפרק, ויש שם, נקרא תכף מה אומרת, אני עדיף שפרק כף פסוק א' אומר, מקור מספר 7 לפניכם, ויבואו בני ישראל כל העדה מדבר צין בחודש הראשון, וישב העם בקדש, אנחנו לא יודעים כמה זמן הם ישבו בקדש, ויש לזה פרשנויות שתכף אתייחס אליהם, ותמות שם מרים ותיקבר שם. זאת אומרת, אנחנו כבר, יש קפיצת זמן, אם תרצו, מין מכונת זמן, כמו בפאסט פורוורד, כאילו הווידאו הזה, מריצים את זה, טיק-טיק-טיק מהר, עצרנו בשנה השנייה, סיפרנו את אירועי 2, מגיעים לקדש ברנע, עוצרים, כנראה, נראה תכף למשך 38 שנה, שלא קרה בהם, אני לא יודעת מה קרה בהם, לא מספרים לנו מה קרה, ולמה לא מספרים לנו? כי לא היה בהם הדיבור למשה. אין נבואה ב-38 שנה. מתי אנחנו חוזרים? סליחה, זה קצת כמו, סליחה על הדמיון הפרוע שלי, אבל זה קצת כמו חללית,
שיצאה למסע בחלל, והיא מתנתקת, ולא שומעים ממנה. ועברו 38 שנה, וכולם התייאשו, אחרי 38 שנה, פתאום שומעים עוד חיים. חוזר הדיבור. הקשר של משה, של עם ישראל, ושל הקדוש ברוך הוא, החיבור ניצת שוב פעם, שוב פעם זה מתחיל. אז המוות של מרים בשנה ה-40, מתחיל את האירועי השנה האחרונה, שמסופרת שם, וגם ההתכוננות לכניסה ארץ. אז בואו נראה מה אומרת, מה אומר אבן עזרא. אבן עזרא, אני סיכמתי, הרחתי טיפה בדברים שהוא מקצר ואומר, בחודש הראשון בשנת ה-40, הנה אין בתורה כלל שום מעשה או נבואה, רק בשנה הראשונה ובשנת ה-40. זהו, וכל ה-38 באמצע, שום כלום. אומרת נחמה ככה, נחמה מצטטת אותו אבן עזרא, בספרה עיונים בספר במדבר. מה שקרה בין שתי תקופות אלה, במשך כל 38 השנים, אינו ידוע. ואולם, משה רבינו נותן סקירה קצרה בפרשת עקב, כן, בתחילת ספר דברים, לבל נשכח את כל התקופה הארוכה הזאת, ואת אופייה המיוחד. והיא כותבת כאן, איפה זה דברים? חטא, איזה פסוקים. פסוקים אלה מתארים תיאור חודר ללב יותר מכל סיפור אפי את אופייה של התקופה הזאת, אשר היא מעין הפסקה במרוץ זמני ההיסטוריה. תקופה שבה כאילו עמד הזמן דום. זה, כל כך אהבתי את הניסוח הזה. אמרנו שהיציאה למדבר היא איזה מין פסק זמן, היא איזה 38 שנה לא קרה כלום, לא סיפרו לנו שקרה כלום, במובן ההיסטורי, אין התרחשות. יש פה איזה זמן, איזה מין קפסולה כזאת של זמן, זמן שמעל הזמן, אקס-טריטוריה גם של זמן. כמו שמזכיר לי את השל, שאברהם יהושע השל אומר שהשבת היא מקדש בזמן. יש מקדש בירושלים, ויש מקדש בזמן, והשבת היא מקדש בזמן. אז אותן 38 שנה הם הבועה הזאת, הם ההפסקה במרות זמני ההיסטוריה. תקופה שבה כאילו עמד הזמן דום, חוקי הטבע לא חלו. חוקי הטבע לא חלו, באמת נעשו כל מיני ניסים שם. והזמן המבלה את הכל, אפילו הרים, אפילו סלעים מחרסמים את שניו, לא בילה את סמלתך, ולא אכלת לחם מן הארץ, אלא לחם משמיים. תקופה שהיא כונה, כולה ניסית, היא מצטטת, באמת אולי, לא הבאתי את הפסוק הזה, אבל סמלתך לא בלתה מעליך, והתיאור הזה של, תיאור בספר דברים, באמת של איזו התנהלות על טבעית. דברים לא התרחשו כרגיל, הסמלות לא בלו, והנעליים לא בלו, והאוכל היה ניסי, והכל היה ניסי. המדרשים, סליחה, פה הכנסתי משהו, אוקיי. עכשיו אנחנו קופצים קפיצה למדרש ונראה מה המדרשים. עכשיו, כדרכם, המדרשים עושים שני דברים. דבר ראשון, הם קוראים את הפסוקים כמו שאנחנו קראנו, ונותנים לזה ביטוי, ביטוי יותר ציורי. ודבר שני, הם נותנים לזה ביטוי עוד יותר ציורי. זאת אומרת, הם לוקחים את התיאור שאמרנו עכשיו, את המדבר על כל המשמעות שלו, הנפשית, החינוכית, הרוחנית, הפיזית, כל מה שדיברנו עכשיו, גם הקושי וגם הדברים הטובים שיש בו, ופשוט את כל זה הם לוקחים, וכמו סיפור טוב, כמו זה מה שאגדות עושות, זה מה שדרמות עושות, הם מקצינות קצת, הם לוקחות את זה לקצה כדי להמחיש וכדי להעביר. אז בואו נראה. אז הספרי זה הספרי, מדרש תנאים, מדרש הקדום, מדבר רבה הוא יותר מאוחר, אני אחר כך מביאה ממדבר רבה. מקור 10 הוא מספרי דברים, פרשת האזינו. ימצאהו בארץ מדבר, ראינו את הפסוק הזה, נכון? הכל מצוי, מה זה ימצאהו? הכל מצוי, הוא מסופק להם במדבר. באר עולה להם, כן? עלי באר, אין עולה, והאגדה אומרת שכשמתה מרים פסקה באר, אז יש באר 40 שנה, מן יורד להם, סלב מצוי להם, ענני כבוד מקיפים עליהם,
ובתור ילילי שמעון, במקום הצרות, במקום הגייסות, במקום הליסטים. נכון שמדבר הוא מקום צרות, מקום גייסות, מקום שבטים נוודים במדבר. אנחנו יודעים שיש עמלקים ויש מדיינים, ויש כל מיני שבטים כאלה, מדברים שניזונים מגזל וניזונים מהתקפות על עוברים ושווים והכל, אבל הם חיו להם במציאות נבדלת. הם חיו במציאות שבה הכל מצוי ומסופק, ויש להם באר ניסית ואוכל ניסי, והבגדים שלהם לא מתקלקלים, אז לא צריך לתפור חדשים. הכל מציאות ניסית. עכשיו אנחנו קופצים ממדרש תנאים במדבר רבה. אנחנו הולכים כמה מאות שנים קדימה, זה כבר, התיאורים פה יהיו טיפה יותר דרמטיים, תסתכלו. וידבר השם אל משה במדבר סיני. זה שאמר הכתוב, הדור אתם ראו דבר השם, הדור אתם ראו דבר השם, המדבר הייתי לישראל עם ארץ מאפליה, כן, זה הפסוק שראינו קודם. אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, על שאמרתם למשה, למה העליתנו ממצרים להמית במדבר? כן, זה תשובה, מה אמרתם למשה? למה העליתנו ממצרים? למה העליתם אותנו? להמית אותנו במדבר? אז אני שואל אתכם, וכי כמדבר הייתי לישראל? וכי כמדבר עשיתי מהם? בנוהג שבעולם, מלך בשר ודם שיצא למדבר, שם המוצא הוא שלווה שם, כשם שהיה מוצא בפלטין, בארמון, או אכילה או שתייה, ואתם הייתם עבדים למצרים. ואני הוצאתי אתכם משם, הרבצתי אתכם בסיגמנטין, כל מיני בדים יוקרתיים ומצעים נעים, שנאמר, ויסב אלוהים את העם דרך המדבר. מהו ויסב? מה פשוטו של ויסב? ויסב. עשו סיבוב, נכון? מה שאמרנו, לא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא, עשו סיבוב. אבל איך המדרש קורא בעיניים האגדיות את ויסב? כמו מה? כמו אגדה של פסח בליל הסדר, כולנו מסובים. איפה מסובים? עם מצעים נעים, עם קרים נעים, עם סדינים נעים וכל הדברים האלה. מהו ויסב? שהרביצם כדרכי המלאכים, רבוצים על מיטותיהם. דבר אחד שעשיתי, ולא העמדתי להם גימל פדגוגין, מה זה פדגוגין? מורים, מנחים, מדריכים, מנהיגים. ולא העמדתי להם גימל פדגוגין, מי זה הגימל פדגוגין? שלושת משה, אהרון ומרים, שבזכות משה הייתם אוכלים את המן, מה שלא ראו אבות הקדושים, אברהם יצחק יעקב לא ראו מן, עם כל קדושתם, עם כל הדברים, עם כל מעלתם, לא ראו מן, אתם כן ראיתם מן. מה שלא ראו אבות הקדושים, איך הוא יודעים? שנאמר, ויאכילך את המן, אשר לא ידעת ולא ידעו אבותיך. ובזכות הארון, הקפתי אתכם בענני כבוד, שנאמר, פרס ענן למסך. מסך זה קצת מזכיר, אני חושבת, את כלאי החצר, את המשכן, זה המקום של הארון. וכמה, ועכשיו תראו משהו מעניין, וכמה, עוד פעם, עוד איזו תזכורת מעניינת להגדה של פסח, וכמה ענני כבוד היו מקיפים את ישראל במדבר. רבי יושיה אמר, חמישה. למה חמישה? ארבע לארבע רוחות ואחד לפניהם. טוב, רבי יושיה אמר, שבעה. איך שבעה? ארבעה לארבע רוחות השמיים, אחד מלמעלה, אחד מלמטה, ואחד שהיה מהלך לפניהם רחוק ג' ימים, והיה מכה לפניהם את הנחשים ואת הקרבים. סליחה שזה מזכיר לי את הארי פוטר, כל דבר מזכיר לי את הארי פוטר, אבל זה לחש הגנה. אתם יודעים, הם תמיד כשהם בורחים שם מוולדמורט, יש להם לחש, הרמיוני תמיד יודעת לעשות לחשי הגנה. אז צריך מישהו שלושה ימים לפניהם, מעליהם, מתחתיהם, כן, מאחוריי, משני צדדיי, כמו שאומרים בזה, הם היו מוקפים מכל, למה אמרתי שזה מזכיר את הגדה של פסח? כי ככה הם דנים כמה מכות על הים, נכון? על הים לקחו 50 מכות, 200, 250 מכות. אמור מעטה, בדיוק. אוקיי, אז אנחנו עדיין סופרים את ענני הכבוד, ואם היה מקום נמוך, היה מגביהו, ואם היה מקום גבוה, היה משפילו, ועושה אותה מישור, שנאמר, כל גיא ינסה וכל הר וגבעה ישפלו. שזה ממש,
זה ממש כמו אמא שיש לה ילד שרק לומד ללכת, וכולם מתפלים, אוי, הנה, תראו, הולך, הולך, אז מה אמא עושה? דבר ראשון, היא מזיזה, שלא יהיה לו בדרך צעצוע וכיסא וזה, שלא ייפול. זה התיאור של מה שעושה פה ענני הכבוד, מה שעושים ענני הכבוד. אם יש הר גבוה מדי, אז שלא יהיה להם קשה מדי, יש עמק נמוך מדי, מיישרים אותו, שרפים וסלעים וזה, מסלקים אותם. והבאר, בזכות מרים, שאמרה שירה על המים, שנאמר, בתן להם מרים, שירו להשם, ובמי הבאר, אז ישיר ישראל את השירה הזאת, עלי באר אינו לה. אז הם היו מוקפים במציאות ניסית, ואני אומרת שוב, התיאור הציורי הזה מאוד יפה, של העננים האלה למעלה, למטה, מכל הצדדים, מחליקים את הדרך, מיישרים, מסדרים את הכל, אתם, מה אתם צריכים בני ישראל לעשות? רק ללכת בשקט במדבר, ללכת ישר וזהו, מסדרים לכם את הכל. אתם לא צריכים לדאוג לשום דבר. עכשיו אנחנו לקראת סיום, אני רוצה שנראה את מדרש רבה האחרון הזה, שפה, אם דיברנו כל הזמן על המדבר כתקופת הכשרה, הסתגלות, אינקובציה, תקופה של התכוננות למשהו, פה מתחילים לדבר על תורה. כל הזמן כאילו היינו במגמה של, טוב, עוברים את המדבר כדי ללכת לארץ ישראל, נכון? להגיע לארץ ישראל, עד עכשיו דיברנו על זה. פתאום נכנס פה העניין של תורה, ואנחנו נזכרים שבין השאר הם הלכו למדבר כדי לקבל שם איזה, נכון? את לוחות הברית, לקבל שם משהו. אז תראו מה המדרש הזה אומר. וידבר השם אל משה במדבר סיני. למה במדבר סיני? מכאן שנו חכמים, בשלושה דברים ניתנה תורה. באש ובמים ובמדבר. באש מן, הנושא פה הוא תורה, הנושא פה הוא כבר לא מדבר. מדבר הוא רק אחד האמצעים לקבל בעזרתם תורה. אבל בואו נראה למה הכוונה. באש מניין, והר סיני אשן כולו, זאת אומרת שכשיורדת תורה על הר סיני, כשמשה עולה על הר סיני, יש שם אש, יש שם אשן. ובמים מניין, שנאמר, גם שמיים נטפו, אבים נטפו מים, זה סיני. לא כתוב ההמשך, המדרש מניח שכולנו יודעים בעל פה את כל הפסוקים, כן? אז גם, כי אפשר להגיד מה הקשר בשירת שם, שירת ברק, בורה, מה הקשר גם שמיים נטפו, גם אבים נטפו מים? שמיים נטפו, לא, זה סיני מלפני השם אלוהי ישראל. אז גם זה מדבר על סיני, זאת אומרת, היה בסיני מים, היה בסיני אש, ובמדבר מניין, גם פה יש, במדבר מניין זה הפסוק שלנו, בתחילת הפרשה שלנו, וידבר השם אל משה במדבר סיני. איפה השם מדבר אל משה? איפה נכון שהשם מדבר אל משה? איפה לכתחילה השם צריך לדבר אל משה? במדבר, במדבר סיני. סיני הוא הר בתוך המדבר. על סיני הזה יש אש, ועל סיני הזה יש מים, ובסיני הזה הוא כולו אפוף במדבר. עכשיו, ולמה ניתנה בגימל דברים הללו? אלא מה אלו חינם לכל באי עולם? כך דברי תורה חינם הם, שנאמר, הוי כל צמא לכול המים. אגב, אפשר ממש להעריך פה, למה אש? יש בתורה צד של אש, להט, התלהבות, אולי שריפה, אפשר להיחוות מזה, אפשר, כן, זרחה לכם יראי שמי, שמש צדקה ומרפא בכנפיה, אבל הרשעים, כל הרשעים קקש, יש שם איזה חומר פעיל בתורה, שאפשר לשרף, ואפשר להתברך ולהתרפא. אז זה מעניין. מים, למה דברי תורה נמשלו למים? הוי כל צמא לכול המים, נכון? אין מים, נו, איזה, יש פסוקים על זה, מה אתה אומר? אין מים אל התורה, זה מרווה צמאון, כן, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי יש משהו בתורה שהוא מרווה, שהוא מנח, אם האש זה משהו חזק וקשה, המים זה משהו רך, משהו מרווה, מרגיע, מנקה, מטהר, ומה מדבר, מה עושה פה המדבר? א', דיברנו על זה עד עכשיו, למה דווקא במדבר, נכון? הריחוק, הניתוק, האקסטריטוריה וכו'.
אבל תראו מה אומר המדרש הבא, וידבר דבר אחר, וידבר השם אל משה במדבר סיני, אלא כל מי שאינו עושה עצמו כמדבר הפקר, אינו יכול לקנות את החוכמה והתורה. לכך נאמר במדבר סיני. אז איך קונים תורה? או דרך אש, או דרך מים, או אם תרצו יש בזה כזה וכזה וכזה, והמדבר הוא, יש בו את מימד ההפקר. אולי זה קצת כמו השיר של חברוני, אתה זורק, אתה משיל מעליך את המיותר, אתה, כשאתה עומד מול התורה, אם תרצו, אתה עומד אולי מול הנצח, מול הקדוש ברוך הוא, אין לך כלום, אתה, כדי לקבל את זה אתה צריך, כמו מלי הרבי מקוצק אמר, איפה הקדוש ברוך הוא נכנס, איפה שנותנים לו להיכנס, איפה שיש מקום פנוי, איפה שריק. אז צריך להיות איזשהו אלמנט של הפקר, של הפקר התרדות האלה, של הרכוש, של הדאגות, של זה צריך להיות באיזה מקום פתוח ונקי, ולהפקיר ולזרוק את כל השאר. יש פה את העניין שלא התעכבנו עליו, של החינם, כן? ולמה ניתנה, או אני חוזרת אחורה, למה ניתנה בג' דברים הללו, אלא מה אלו חינם לכל באי עולם, כך דברי תורה חינם הם, שנאמר, חוי כל צמא לכל מים, יש משהו במדבר שהוא חינם, כל מי שרוצה, הולך מים, יש בזה אש, אתה מדליק, אתה לא, זה לא דברים שאתה צריך, זה, היינו אומרים בשפה שלנו, מצרך בסיסי, נכון? מים, אש, מדבר, חול, מצרך בסיסי. אז התורה היא נמצאת שם, לא בשמיים היא, שלא מעבר לים, היא נמצאת שם והיא מצרך בסיסי. טוב, אנחנו נשארו לנו כמה דקות, ובדיוק הגענו לשירים, אז אני, את השיר של חברוני קראנו, אז אני אקרא את שני השירים, אחד של אורית גידלי, ואחד של אורית קלופשטוק. אז נתחיל ממקור 13, מהשיר של אורית קלופשטוק. קראנו משפט ממנו קודם. אני יוצאת כמו אבותיי אל המדבר הגדול, הרוחות זורות מלח בעיניי, וכל ענן נדמה לי כעמוד שיורה לי את הדרך. וגם לי יש משה, כבד פה, המושך אותי קדימה, ופרעו, כבד לב, המושך אותי לאחור, וגם אני מותירה אחריי את סיר הבשר, את המתים, עבודה קשה מאוד, אבל משהו בתוכי קורא לי בוי, ומה יש לי בסק? להטוטים ופחד החמצה, החמצה, כן? אני יוצאת כמו אבותיי אל הארץ המובטחת, מחפשת דרך במדבר חיי, מתעקשת שמישהו אמר לי בוי. אז בעיניי באמת זה שיר פשוט מקסים, ומה היא עושה? למה היא הופכת את המדבר? היא הופכת את המדבר לסיפור מסע אנושי. היא צריכה לצאת לדרך. עכשיו, זה שיר, אפשר לקרוא לו שיר חילוני, אפשר לקרוא לו שיר דתי, לא משנה. היא ודאי מתכתבת עם כל האלמנטים של סיפור יציאת מצרים, נכון? כל קרא לי לצאת, כן? אני לא יודעת אם זה כל אמיתי, אם זה כל בתוכי. היה לי פרעו, היה לי משה. משה היה כבד פה, כל הגמגומים, כל הספקות, כל הקשיים. אני משאירה סיר בשר, אני הולכת אל הלא נודע. יש לי מכה, יש לי עמוד ענן שמראה לי דרך. יש לי סק עם להטוטים, כן, ויעשו כן, יש עשר המכות וחרטומי פרעו. אז היא משתמשת בכל מיני אלמנטים מסיפור יציאת מצרים, אבל היא הופכת אותם לסיפור מאוד אישי, של נדודים במדבר הפרטי שלה. של הליכה לארץ לא נודעת, רק כי צריך לעזוב את המצרים הזה וללכת למקום חדש. כן, עם העניין הזה של חמץ והחמצה, ואני לא רוצה להחמיץ, ואני באמת, כבר ממש סיימנו, אז אני רוצה לקרוא רק לסיים בשיר האחרון, של אורית גידלי, משוררת ידועה יותר. ומה בכך? מותר לך, שהמדבר שתצטרך לחצות לא יהיה תמיד זכור לך, ולפעמים תוזנק בדמיונך ישר אל הנפילים ולארץ הטובה, שעוד תגיע גם אליך, ותמלא אותך בכל הרע הפשוטים כתבו. מה זה השיר הזה? זה שיר פנטזיה. מותר לחלום, זה שיר של חלום. מה בחלום? בחלום אנחנו מדלגים על המדבר. למה מדלגים על המדבר? אופס, ישר
הגענו לאן? לארץ הטובה, להרי הפשוטים כתבו, לנפילים, כל מיני דברים וואו כזה, כן? דברים, כל הצ'ופרים, ההיילייטס, כאילו שיש בארץ ישראל, זה רומז את המרגלים כמובן, לענבים, לנפילים. אז מותר לחלום שאין מדבר. בחלום מותר לך שאתה לא תזכור, לא תזכור את המדבר. ישר תקפוץ מנקודת ההתחלה אל נקודת היעד הסופי. אבל האם זה נכון ככה בחיים? אין קפיצות דרך בחיים. אל דברים, אפשר לסיים את הלימוד הזה באמירה, שבדרך לכל דבר רציני, יש איזה מדבר שצריך לצלוח אותו. שבת שלום. תודה.